שמי פאדי מסמרה, אני עובד תקופה די ארוכה עכשיו במועצה האזורית לכפרים הבלתי מוכרים. מועצה האזורית היא עמותה שעניינה ייצוג הקהילה הערבית בנגב בכל הקשור לסוגיה של הכפרים הבלתי מוכרים. אני תושב העיר רהט, סיימתי לימודים במכללת ספיר. יש לי תואר בעבודה סוציאלית ואני מתכוון עכשיו להתחיל ללמוד לעוד תואר באוניברסיטה. אני בחרתי להתחיל להתעסק בעניין של, בעניין היותר, היותר חברתי, אם תרצה גם פוליטי, מכיוון שאני כאדם קודם כל, אינני יכול להיות עם מצפון שקט כאשר אני רואה חוסר צדק. ואינני יכול לשבת בחיבוק ידיים כאשר המצוי ביום יום של האדם שונה לחלוטין ממה שהממסד מציג את עצמו או מציג בפני העולם. אני לא יודע אם יצא לך אי פעם לצפות בהריסת בית. תראה, הריסת בית זו טראומה רצינית מאוד, גם לאדם שהוא בעל הבית ולמשפחה שלו, וגם לאדם אפילו שמסתכל בחוץ, שזה לא שייך לו. לראות הריסה של בית זה לראות הרס של חיים. האמת, מרוב שראיתי הריסות בתים בארבע השנים האחרונות, אני כבר לא זוכר איזה הריסה זאת הייתה. אבל כל ההריסות דומות. כל ההריסות יש בהם כאב, יש בהם בכי, ויש בהם כעס, ויש בהם שברון לב, ויש בהם גם הרבה מאוד שאלות על מי אני פה? מי אני פה? האם אני האזרח השווה כמו כולם, או שאני אזרח דרגה ג' או פחות חשוב? אם יש סיפוק שאני רואה אותו קורה ומשמח אותי מאוד בשנים האחרונות, זה הדור החדש. זה הדור החדש שכל כך חפץ חיים, שכל כך רוצה להצליח, למרות כל התנאים הקשים שהוא חי בהם. אתה רואה דור שלם שיודע ומבין שהעתיד שלו הוא בהשכלה, שהולך ללמוד, וכנגד כל הסיכויים, כנגד כל הסיכויים, הוא עוד מצליח. זו התקווה שלי כבן הקהילה.